עץ הנינג'ה שהציל אותה מהזאב. הזאב היה כזה, היי, בוא לגבעה האדומה, הולך לאכול אותה. ואז מה הייתה כזה? בבקשה, שמישהו יכול להציל אותי. אז אני מגיע, בתור עץ הנינג'ה שמציל אותה. תעזוב אותה מיד. אשתמש בכוחות עץ הנינג'ה המיוחדים שלי ואביס אותך. אפשר לקבל חתימה? בטח שאפשר. אל תשטוף את זה. זה היה יוצא מן הכלל, שיב. ממש גרמת לי להאמין שאתה עץ סוכן בפשע. בחור טוב, למרות שאינו משחק לפי הכלל או החוקים. ולכמה רגעים אכן הייתי. זה היה משחק מעולה! תמיד רציתי להיות מסוגלת להיות כזו. אולי נוכל לשחק ביחד מתישהו? לא ממש... יחד, יותר כמו באזור הכללי, ומיקוד, מה, כאילו... אני רואה שהוא מחבב אותה. זה מעניין, לא שמתי לב לזה קודם. פינטר, בוא הנה ותריח את אוזני. בסדר. בחיי, אני מריח תוכנית זדונית ובשלט. אולי הטובה ביותר שהייתה לי, פינטר, אני עומד להשתמש ביכולות המשחק של שין ובהתלהבותו מהנערה כחולה כנגדו. מבריק! שלום לכולם. מאיפה צצת? תוכל לקדם את אוסרו של הרשע. זה שתמיד מתחבא.